טוב, חבר'ה, הקשבה אליי, קדימה, הקשבה אליי. אני מבקש בביטחון ותנועות גדולות, חדות. אני מבקש בחיוך, באנרגיה. חיוך, איתי, חיוך, חסר לי ממך, מאוד מאוד מאוד. שלוש, שתיים, אחת, חכו רגע. גו. מה עכשיו? מה? התחילו. יופי, דילן, איזה טיימינג מצוין. קדימה, תצטרפי. כן, אבל מה, למה לא שיר על הסיירת? מה? הוא היה שוביניסטי מדי. הוא היה הרבה יותר טוב. איי! בנות! אנחנו נעשה את הווילי קרבי. שלוש, שתיים, אחת. זו! שתי דקות להגיד מסביב, זו! רק לרוץ אין פה מה להביא. יופי, מתן! בוא נפתח חלוקה, אתה עוד מופתע שיש לך מה להביא. זוכרים בקוצים מנפתים, והלילה מלא כוכבים. יס! לא חותנת ויתור מה היה לו ברור, אני לא פחות מקרבי. תביא לי קרבי. תביא לי קרבי. הכבוד, מחיאות כפיים לעצמכם. כל הכבוד. איזה אנרגיה, יופי. יופי, בל, איזה תנועות חדות, איזה רגליים ארוכות. דילן, יש עוד עבודה, יש מה לדייק. טוב, 5 דקות הפסקה, קדימה. דילים, בסוף יצא מדהים, לא? אין לי ספק שנהנית.